ערב טוב, אנחנו נמצאים בסיום אירוע הקמפיין של עורך דין אדיר צבי שמתמודד לרשות לשכת עורכי הדין בחיפה. על האירוע בהחלט מרשים, עם קהל רחב, הרבה אנשי ציבור ועורכי דין. ספר לנו מה הבשורה שאתה מביא איתך, אדיר. אנחנו פה השקנו את הקמפיין, היו פה מאות עורכי דין, החלטנו פשוט להחזיר את הלשכה לעורכי הדין, להעניק להם את כל מה שהפסיקו להעניק להם כבר שנים רבות, לתת להם השתלמויות מקצועיות, אירועי תרבות מקצועיים, ללוות את כל עורכי הדין הצעירים מהיום הראשון שמגיעים ללשכה ועד שהם פותחים משרד עצמאי עם כל השירותים שלהם. היה פה גם את עורך דין דורון ברזילאי, שאנחנו מנסים להריץ אותו ללשכת עורכי הדין הארצית, ואנחנו ביחד באותה רשימה אחדות ללשכה. הוא כבר הוכיח את הדברים האלה, הוא כבר ביצע אותם, ואנחנו הולכים להחזיר את מה שהיה פעם, להחזיר את הכבוד למקצוע, את הכבוד למקצוע ואת הכבוד לעורכי הדין לכולם. ויש איתך עוד אורח שיש בשורה בפיו, עורך דין לנקרי, שבעצם מכריז היום על משהו מאוד חשוב כאן. כן, זה כבוד מאוד גדול שלנו ברשימה שמצטרף אלינו חבר כזה יקר, עורך דין יניב לנקרי. זה חיזוק מאוד משמעותי לנו ברשימה פה במחוז חיפה ובכלל לכלל עורכי הדין, ואנחנו ניתן לו את רשות הדיבור. טוב, אני שקלתי, ישבתי על הגדר תקופה, אני מודה, בחנתי, הסתכלתי, לטשתי, בחנתי באמת את שני המועמדים, הבנתי שהראוי ביותר להנהיג היום את ועד מחוז חיפה ואת לשכת עורכי הדין הכללית, זה עורך דין דורון ברזילאי ועורך דין אדיר צבי. החשש שלנו כמישהו אוהבי הארץ הזו, שלמעשה המועמד השני שהוא איננו אדיר צבי, לוקח את ההגה שמאלה מדי לנוכח פטרוניו בלשכה, ולכן אני קורא לחבריי, הצביעו לאדיר, איש רב פעלים, עורך דין צנוע, אבל מבין בהחלט את הבמה, ובעיקר בעיקר הוא בא לעבוד, ואני כהחלטה לקחתי שאני נכנס לאירוע. נמצא איתנו גם יו"ר לשכת עורכי הדין בעבר ובהווה, עורך דין דורון ברזילאי, שכיבד אותנו כאן באירוע, ואני חושב שהחיבור הזה בין ראש לשכת עורכי הדין לבין ראש ועד מחוז חיפה זה חידוש, חידוש מאוד מאוד מרענן. אני אומר חידוש כי כמובן דורון הוא למעשה ראש לשכה שיחזור אלינו, ואני מאחל כמובן לשני הצדדים בהצלחה, אני איתכם. אז תודה רבה לשניכם, ואני מבין שיש עוד הפתעות בהמשך, ואנחנו נמשיך לעקוב. שיהיה בהצלחה.